בקשה של האבריחים שידברו על קריאס, אז כן, כן, תשתתף לדעת, אתה גם צריך לדעת, מה? הוא בתקי המומחה, החברושי שלך. קרה. אז תראו, יש כמה דברים, וביקשו שיהיה דברים מעשיים אז בוא דבר ראשון, אולי ברמקור. אז יבואו, יגידו לו, תשמע, תקיה, צריך לדעת את המינימום של... אז אולי נתחיל עם בדיוק הדבר האחרון שדיברנו לפני השיעור, שהרב אופן אומר, חברי חמים, הרב אופן הוא מומחה בתקיעס בכלל, מומחה בכלל בדיוקים, והוא אומר על הלוכה מסוימת, עד שמצאתי את זה, ובאלתרבה, והוא אומר שזה הכי מצוי, שאלה הכי מצויה, ככה הנוסח שלו, שאם לא יודעים לדייק בזה, אז זה מעכב בידי עבד, באלתרבה, לפי שיטות אחרות, זה תלוי במחלוקת, באלתרבה אומר מפורש להחמיר בזה, כן. אז מה, זה מבוסס על התשובה כאן, מי שרוצה לקחת גמורה ולראות, יש כאן דף למד גימל למד בייס. דף למד, יש כאן גימורס, מי שרוצה לראות בפנים, כדאי לראות בפנים כדי שאחר כך יפתחו לבד גם את הגימורס. כן. יש מה שנקרא תויאמאו, תויאמאו חיים חוכו. אז מה? שאם תואמים, אז אחר כך לוקחים לבד. אז ככה, יש בתשובה, הגמור אומרת ככה, יש כאן מחלוקת רש"י ותוספות. ובדרך כלל, בפשטות, בדרך כלל, כשיש מחלוקת רש"י ותוספות, בדרך כלל פוסקים כמו תוספות. אבל יש מקומות, בדרך כלל פוסקים כמו תוספות. אבל כאן, איך שרק לא יהיה, יש כאלה שסוברים שפוסקים לא כמו תוספות, כמו רש"י. ועל כל פונים, האלתרבה אומרת תורה של לחשוש לשוט עזרה שכאן, ויתקעו עוד פעם בגלל שאתה נגיד. אם אפשר להשתיק, מי שיכול להשתיק בזום. כן, אז מה שזה הולך ככה, זה בנוגע לשיעור, כמה שיעור של פרוו, כמה שיעור של שבורים, כמה שיעור של תקיעו. אז המשנה אומרת, סיידת קליה שולש של שולש שולש. שיעור תקיעו, שולש טרוס. שיעור טרוו, כשולש יבורס. זאת אומרת ככה, השיעור של תקיעו זה כמו שלוש טרוס. שיעור טרוו זה כשולש יבורס. אז יש בזה מחלוקת בין רש"י לתוספות, מה פירוש יבורס. רש"י לומד, שיבובה, כל יבובה זה כל אחד, טוב, זה נקרא יבובה. אז אם זה, אז כמה זה השיעור טרוו? טו. תשווה סובר, זה בתשווה, מי שרוצה לראות את זה, תשווה סובר, שיבובה עצמו זה שלוש. יבובה זה טו. רגע. אז שלוש. אז מה זה שיעור טרוו כשולש יבובוי? אז שיעור טרוו זה תשע. כל אחד שלוש וזה תשע. זה מחלוקת רש"י ותוספות. עכשיו, האלתרבה כשמביא את המחלוקת הזה, אומר רוי לאחמיר בשביל תרא, ולכן לתקוע כמו שתוספות אומר. לתקוע שלוש. עכשיו, זה לא רק הנפקא מינה לגבי כמה לעשות את הטרוו,
אלא זה גם נפלימין לגבי התקיעו. שהרי כתוב ששיעו תקיעו, שיעו תרו, כשאולי תיבובס, אז לפי תייסבס, אז תרו זה שלוש פעמים תו, ותרו, שלוש תרויס, זה שלוש פעמים, שלוש פעמים שלוש. כן? אתה יכול להשתיק? אתה ישיר למשור לשבורי. אני לא יכול להשתיק. ששיעות קיו, שיעות קיו זה כמו שלוש, כמו תרוע, כן. שיעות קיו זה כמו תרוע, ותרוע זה שלוש יבובס. אז אם יבובס זה שלוש פעמים תו, אז תרוע זה תשע פעמים, ושיעות קיו זה כאורך של... של תרוע. כן. הנה, זה... לא, זה ודאי שלא. לא, אם אתה עושה... לא. לא, לא, אם אתה עושה את זה בשביל... אם אתה עושה את זה בשביל ספיק, אז אין שום בעיה. אתם יודעים שיש, היו כאלה... היו כאלה שתקעו כמה שעות אחר כך לצאת את כל השיטות. כן, כן, כן. אני שמעתי פעם, רק רגע, נגיד במאה, אז השיעות קיו, אז יצא ש... כן, אז זה ודאי שאלתר רבי אומר להחמיר, כמו לעשות את טריו, טרו תשע, כמו שכולם עושים, והשבורים, שלוש פעמים, השבורים, כל אחד, זה גם כשלוש, כערך, כל אחד מהשבורים, כל אחד זה כמו שלוש, ויחד זה גם אורך כמו תשע, אבל דרך זה, גם התקיעו זה, אז להחמיר בזה, זאת אומרת לעשות, מה? תרועות, אז זה מה שכתוב במשנה, בגמור אחר כך, ‫אין מחלוקת במשנה הברייסה, ‫וגם אם מישנה אומר כמו הברייסה, ‫ששיעו תקיעו כשיעו תרועות. ‫יש לך גמורת, תסתכל בגמורת. ‫כן. אז בפועל, אז ככה, ‫בפועל, אתה רב אומר להחמיר ‫כמו שיטס הטייסבס, ‫אבל הרבופינג, ‫פונם לי הוא גילה, ‫אני לא ידעתי עד אז שזה התוכן כאן, שאלתרבא לא מחליט כמו טייסבס, אומר להחמיר כמו טייסבס. מה יהיה אם יש איזה חומרה בשיטה זרשה, היה אפשר אפילו מהלשון הזה עצמו לדייק. אבל זה כתוב מפורש בסיף י"ז, תסתכלו באלתרבא, להחמיר בסיף י"ז דוף קורצדיק. בסיף דוף קורצדיק, סיף י"ז, אלתרבא מביא את שתי השיטות, כן? ישר בהתחלה הוא מביא את שתי השיטות, שיטה זרשה ושיטה טייסבס. איפה, באיזה סיף? סיף זיין. ומה? זה טייסבס. אבל בסיף יוד זיין, הוא מביא איזה דוגמה, ששם זה יוצא שהוא אומר להחמיר כמו שיט עזרה, מה הדוגמה? מה הדוגמה? רגע, הנה נראה מה, תיקח ספר, תראה לגבי מה. הכלל הוא כזה, בואו נגיד לכם מה הכלל. יש כלל, זה בסעיפים קודמים. אי אפשר לתקוע פעמיים שבורות, אי אפשר לתקוע פעמיים תרועו. אסור שיהיה הפסק בין התקיעו לבין השבורים. והתרועו. אסור שיהיה הפסק, זה הרי הכלל שצריך להיות... אסור שיהיה הפסק בין... ‫התקיעו לשבורים, או הפסק בין התקיעו לתרועות. ‫אז ככה, אם הוא עושה בנשימה אחת,
אז הוא העריך בתרועו, זה אפשר. אבל אם הוא עשה שלוש, עשה שיעור תרועו, בלי לפרט, ואחר כך, והפסיק, הפסיק בנשימה, ואחר כך עשה עוד פעם אותו דבר, אז יהיה פעמיים תרועו, אם זה יהיה פעמיים תרועו, אז או שזה הפסק לתקיעו הראשון, אם הוא רוצה לצאת בתרוע הראשון, אז זה יהיה הפסק לתקיעו השני, או אם הוא רוצה לצאת בתרוע השני, אז זה יהיה הפסק לתקיעו הראשון. אסור שיהיה הפסק בין תקיעו לתרוע, לא מלפונו ולא מלאחר. ואם הוא לא נשם, אבל הוא נתקע ככה בכל, זה בדיוק. מה שקורה, זה בדיוק הבעיה. מה שקורה, שאדם, קורה לפעמים, לא לפעמים, הרבה פעמים, שאדם מתחיל לתקוע וזה לא הולך לו בדיוק. לא, זה, הוא עושה עוד פעם. אז זה קורה, אדם עושה לעשות תרוע, טו-טו-טו-טו-טו, ורוצה לעשות הלאה ולא הולך לו. הוא צריך להתחיל מההתחלה, אז לכאורה, מה יש? שיתחיל. לא, אבל לפי רעשה, זה כתוב גם באלתר רבי, לפי רעשה הרי שלוש פעמים, שלוש טו-טו-טו זה כבר תרוע. אז אם הוא יתחיל עוד פעם לעשות תרוע, כמו שטייסס רוצה, שיהיה תשע, אז כבר יהיה הפסק, שתי תרוע, זה התוגמה בספקת זין. זה מה שתראו. חיין, אם לך השתוק השלוש ושורות, בין בסדת השרת, בין בסדת השעת, הפסיק בנשימה, וחוזה בתוק השבור המחיר, ואפילו לחוזה בתוק לשברכות. חיין, אם לך השקום עשה תרוע, דיין שלוש ותורמיתין לפי ספורו ראשוינו, שבארנו, מי זה ספורו ראשוינו? זה רשי. יפסיק בנשימה, וחוזר בעירייה, אפילו לא יגומר את התרועו, צורך לעזוב ולתקוע גם תקיעו ראשונו שלו בו בזור, וגוימר משום ואילך על הסדר. תכי מי שיפסיק בשבורים יסיירים, אוי בתרוע יסיירו, בין השבורים, אוי בין התרוע, לפשוטו של אחריהן, ואם יחזר ויסקה השבורים התרוע, ויקמו משום ואילך על הסדר, אולי הוא ייקח את השני, אומר, יהיו השבורם הישרים והתרוע, הישר לתוק הכל, אפסק בין השבורם התרוע, שבו בפשוטו של אופניהם. זה או שאם, יש כאן שני תרוע, זה שני שבורים. אם אתה רוצה להשתמש עם השני, אם אתה רוצה להשתמש עם הראשון, השני יהיה אפסק לתקיעו. אם אתה רוצה להשתמש עם השני, אז הראשון יהיה אפסק. כן, אז זה מה שכתוב כאן. יש כאן איזה לומדה שאותר במה שאינו מן שבור, אם הגן זה לומדה. אה? כן, ככה זה נראה. זה יכול להיות. שמתי אני אומר שזה בדיוק מה שבאמת אפשר לעיין, מה פירוש יפסיק בנשימה? יפסיק בנשימה פירושו, מה שאנחנו קוראים נשימה, לשאוף. או שיפסיק בנשימה זה נשימה חדשה, אבל לא היה, זה נשימה חדשה, אבל לא, לא היה, אנחנו, כזהו, רק יוציא אוויר, האם זה גם נקרא נשימה חדשה? לא יודע. יש בסעיפים פה לפעמים אותו ביטוי כדי נשימה, לא? כן, יש כדי נשימה. לא, אבל כדי נשימה זה זמן, אבל... ובזמן הזה הרי הוא הפסיק. אני משאיר את זה עד רבה, תעיינו בזה ותגידו מה זה נקרא נשימה. הקופונים, הרב אופן אומר, שזה קרה כמה פעמים אצל הרב, שהרב תקע והתחיל תרוע קטן, והרב רצה שיהיה תרוע גדול. דרך אגב, הרב עשה תרוע מאוד גדול, אם אתם יודעים, הרב השתדל, חבד, מדגישים, שכך היה ידוע, מלי שעל שמקובל שהיה אצל, אני לא זוכר אצל מי, אצל האלתר רבי, אצל בצדק, 72, טו-טו-טו, ככה נדמה לי. התקיעו כנגד הכל. התקיעו של אחר כך. היה כאילו בצדק, הרי בתשרה צריך תקיעו כנגד יחס. אתם מזכירים לי שאלה, אבל אולי יש תשובה ברורה אותם, אני לא זוכר כרגע. אתם שומעים מה שאומר, אם תקיעו צריך להיות כגודל התרוע, מה קורה אם הוא יאריך בתרוע, אם גם צריך להאריך בתקיעו כנגד? השאלה הזאת נמצא לי בראש, אבל אני לא זוכר מה המסקנות. כן. כן.
הוא עשה. אם השיעור של קריאות, לא נוכל, רטרומדית, הוא עשה את שכם, אס אס. זאת אומרת שבכל מקרה, גם הוא מיד... עכשיו אני נזכר. מה? אז בסמס עובר ככה. שמה? אז בסמס עובר שאם מעריכים בשבורים, עושים שבורים יותר, צריך כנגד זה להעריך גם בתקיעות. ופעם חיפשנו, היה, בינינו שמענו את זה, הוא מדייק את זה במשנה, זה דיוק מאוד יפה, אני כרגע לא זוכר. ופעם חיפשנו, בטח שיהיה כתוב במקומות אחרים כנגד, עדיין לא מצאנו, אחרי שאז היה... הוא כל כך יפה מדייק במשנה, בפרייס, אני כרגע לא זוכר. אבל אז בגר, שמעתי שהיום מחמירים, לא יודע אם זה היה בדרוס הקודמים, שבדור הזה, האדמו"ר הנוכחי, בהוראתו, מחמירים כמו אספה סמס הזה. מה? לא. זהו, זה לא מוזכר, שזה לא מוזכר, מישהו שיגיד בפורש לא. זה לא אומר, שאני אגיד שהוא לא יראה, הוא היה מוזכר, הוא היה מוזכר, הוא היה מוזכר, אני אגיד לכם, סירס, אתם רוצים לשמוע, בוא נגיד לכם, אתם יודעים, עוד מעט נדבר על זה, הנפקימין אל המייס, מה שיש. אתם יודעים שיש דרושה לראש השונה של הרמב"ן. הרמב"ן מכירים שיש דבר כזה. פעם זה היה נתפס בספר לבד בלבד, כיום הזה בכל ברמב"ן החדשים, בכל רמב"ן זה נתפס שם. כפי הנראה זה נקרא דרושה, שהרמב"ן דיבר את ראשה בראש השונה. לא יודע אם ראשונה עצמו, כי זה מאוד ארוך. אז חיליק זה בגודל, וחיליק זה בהלוכה. אז החיליק הלוכה, מה את נזכיר את זה? החיליק הלוכה, איזה דבר ש... מה רציתי להגיד? אז בחיליק של ה... לא, זה חיליק הלוכה כבר. הוא אומר שמה ההבדל בין הכל כזה, מה ההבדל בין קויל תקיעו לבין קויל שבורים וטרו? אומר שתקיעו זה כמו קויל שמחה, ושבורים וטרו זה כמו כל גינוחה, ילולה. אז עכשיו ככה, צריך מה שיוצא, יש איזה מוסר אשכנזי מאוד גדול, אתה, בראש השונה אמרו לך, יבוא ואמרו לך להישבר, אבל אם אתה מעריך, להישבר, אתה צריך גם להעריך בשמחה של לפונו ושל האחרו. זה כאילו השמחה של לפונו ושל האחרו הוא השני שומרים, וככה הרב הרי אומר, הרב הרי מפורש, שעשה חשבון נפש, ואחר כך יתחזק בשמחה, שהקדוש ברוך הוא ודאי, יגרסת שוב, הוא ודאי עזר לו. אז זה נראה שצריך גם זה, לא, זה כנראה שזה, שתקיע זה שמחה? כן, איך אומר... שורם תרוזה, זה... כן. גנוחה, ילולה, כמו הגמור, תקיע זה שמחה, כך אומר הרמב"ן. אז אולי זה אדם שאם הוא מעריך בזה, צריך כנגד זה להעריך ב... הקפון, הוא מדייק את זה, בשכנוך אין זכה מזה, וחיפשתי, רציתי שאיזה רישי יגיד מפורש, אני פעם שמעתי שמצאו אפילו אחד הראשונים שאומר גם כמו הספסל, וזה אני לא זוכר. אבל הקופונים, מי שאומר מפורש ככה זה הספסל. כן, כן. אם מי עושה תורמי, אם זה יותר מי... כן, ככה יוצא. הרב ודאי הוא רק מהספסל. הרב עשה תרוע מאוד ארוכה, והתקיע את הרגילה. כן, נכון. מה? כן, אתה רוצה לדק, שזה ודאי שהרבל לא נהג אותך. זה שיש עניין בתרוע לרוח, זה ידוע שזה היה, אני לא זוכר על מי שכתוב של 72. הרבל מרש. הרבל מרש עולם. כתוב שלפעמים הרבל הרשע ביקש מרבל קודם לתקוע אותך, אני אפילו דקה.
כן. זה לפי התווים של סתם, כבר מדברים, אז צריך לדעת. היה ידוע שראש השון אמיתי ותקיז אמיתי, אז צריכים לנסוע עד הרבה. אז צריכים לנסוע לרבה. והוא היה אומר, היה איזה חוסית, השרף החוסית, השרף החוסית. פשוט הגייסת, פשוטים ממרם, פשוטים ממרם, אתם לא שותן שווין כבריר, הגשתנו בת קיר, זה גשתנו בקריסה תיר, אז זה התרגבן די שומרים, התרגבן דובינסקי, דובינסקי, האוטו דובינסקי, איך קראו לו? מוישה דובינסקי. תשב, תשב. מה משותים יותר פה, כן. אז... אז הוא אמר, תקי, יש מוזמנן בם רבן, אין אנדר הרטר, קדוש דוד הלך. זה תקי, זה דוד הלך. איך היה מרגלי בפורי? זה ביידיש קולות, אני יודע. אז זה צרה. שמה? היה חסדור יום בטר. אה, כן. כן, כן, זה סיפור הרי ידוע, כל העולם יודע את זה. יש זוהי אחראי כמו, שאני מצוטט בקשת השם, שם כתוב, ביה יוימן, בוי בר נש, הסתק לו בבר נש, שולי מקוילו, דיודה ברוכי למלכה, דיודה לך בן חאוסי, דיליבוי אלם רחמי, והדוקסי, אשרון יידיסו, יידי לא יטייקה. עכשיו הבנתי הכל. דיבר בעברית. תגם, תגם בעברית. נראה שאתה יגיד את זה באופה, אז תגיד את זה בעברית. אדם מושלם לכולם, שהוא יודע את האורחות הקדש, אז זה מה שכתוב, אשר יהם ידי ישראל, לא תוקי תורה, זה יודעי תורה. הוא יודע מה זה תורה, הוא צריך להסתכל על אדם מושלם. ככה לא שושב, צריך להסתכל על אדם. שולם מכולו. יש במחזורים, יש... יש... כמו שקורה בדרוש, ולא מספיק, אם לא היה אפשר לנשים, אין בעיה. כן, השאלה היא... רגע, אז במילא, אם אדם התחיל וזה לא הלך לו, אז הוא מספר, אפשר לשאול לרב אופן בדיוק, אם הוא יודע להגיד את הפרוטים בזה, כמו ש... אז הרב חזר עוד פעם על התקיעות. היה בטרו, קיצר, או בטרו, הדבר הזה כמו השיטה הראשונה, זה בדיוק מה שאומר. אפשר לעשות את כל בשבורים כשבסי ניסינו... אם זה בנשים האחרס, אז אתה יכול להעריך בשבורים, ואתה ממשיך, אתה יכול להמשיך. ועל דרך זה אתה יכול להמשיך בטורמטית. אבל אם אתה מעריך בשבורים, זהו, זה כבר שאלה, אתה צריך גם כנגד זה להאריך ב... אבל אם על פי דין אתה צריך לעשות יותר ארוך, אז השבורם צריך להיות כמו התרועו, והתקיעו גם צריך להיות מינימום כמו השבורם, או כמו התרועו. רגע, ולפי, אומר מפורש באותה רביקה, שאם, אז זה מהטייסווס גם, רגע, רק רגע, רגע, שאם בית השרת, שהשבורים וטרו יחד, זה נקרא הטרו, אז צריך שהתקיעו גם יהיה יותר ארוך, כמו כן, בשני... שבורים לא הוסיפו, נכון? שדר הרביעי. בפועל לא הוסיפו. כתוב שאפשר, אבל בפועל לא הוסיפו. אדם הוסיף שבורות,
זה אני בכלל לא יודע, אני מאוד מפחד לעשות את התוספת הזאת. אני משתדל, אני מפחד, למה? כי זה הרבה פעמים נראה כמו כל תרועות. אם עושים תרועו, תרועו, זה כבר בעיה. זה דקס, אני לא כזה מומחה. אני רואה שאלה שעושים, שהרבע עשה, הם עושים איזה תוספת אחרי השלוש. ויש כזה דבר, כוי לא רוב, זה מוזכר, שוב לכם שזה מוזכר. זה מוזכר בהמוכה. אבל איך בדיוק לעשות את זה, שזה לא יראה כמו תרועו. איך זה טוב, אז נדבר על עוד דברים של המייסה. בנוגע למפצועים, אז בנוגע אנחנו עושים בתשרת, אנחנו עושים, יש מחלוקת אם השבור בתרועה צריך להיות בנשימה אחת או בשתי נשימות. זה מחלוקת. ואנחנו, המנהג שאלתר רבי מביא, הרמ"א סובר, איפה זה באלתר רבי? איפה זה באלתר חס אומר, היבו בשל תרועה, זו כן להגיד משבור משם במקום תרועה, צורך לעשות איסם בנשים האחס. אם לא יעשום בנשים האחס, לא יעשה, שתרועה אחס אומר אותו עירו, ולא מפסק איזה שתי תרועס. אבל השלוש השבורים בתרועה עוד את השרת, אבא פי ששתיים ביחד עם ממוקם תרועה, אחס אמרו בתרועה, שם יחד ולא בלעד. אבא בכן, אין צורך לעשות איסם בנשים האחס. לבשאין דרך עודם לגנוח וללעל בנשים האחס, אלא מפסיק ביניהם כדי נשים, עדיין יש איסם נשים בינתיים. ולפיך גם התוקע צורך לעשות נשים בינתיים. ומקום מקום לא יפסיק, יש איסם כדי לעשות נשים. זה שיטה אחת. השיטה אחת אומרת שעושים את זה בשתי נשימס. ויש שאומרים, אף על פי שאין דרך אדם לגנוח אלא בנשימה אחת, במקום הקמקים דמה שאנו תוקעים שבור מתרועה, אם אחמא סופק לשם הזה תרועה אמור בתוירו, אם כן אין לנו להפסיק שהרי תרועה אחת אמור בתוירו ולא מופסק לשתי תרועות. לפיכך עם אסון, כשתי נשימס לא יוצא, אלא יעשו איסם בנשימה אחת. והמינג במדינות האלה כשבור ראשונו, שמה? שבשתי נשימס. ואין לשם לזה מינג, מפני המחלויקס. המוקר שאין מיני קבוע, יש להניג לעשות בקיוס ביושב בנשים האחס, כדי שתהיה ברור השם ברוך נעלם כהלוך הדברה הכוי, שאו ספור ראשון יושב משם עושה לנשים האחס יוצא, ומי שתקרב את זה, כן? ובקיוס מאומות, אז זה כשתי נשים. אחרי שיש מחלויקס בנשים האחס ובשתי נשים, ולכן יעשה פעם כך או פעם כך. אבל תראה בו אומר שאיזה פעם הוא יעשה כך, איזה פעם הוא יעשה כך, אז הפעם הראשונה הוא יעשה בנשים האחס, כי זה יותר, יותר הוא הסגל, נזכרתי כבר מה שרציתי.
איזה שיטה, אתה יודע איזה שיטה? שיש שיטה שסברת שאפשר לעשות משימה אחרי אסכולה ארבע. רק להפסיק ממני בזמן, שכדאי. רגע, אז עכשיו השאלה במקצוע היא מה צריך לעשות. אם צריך לעשות בנשימה אחרי זה בשתי נשימה, אז נכון, אל תראה בכאן הרי אומר שנשימה אחרי זה יותר טוב. אז אם אתה, אין לך את האפשרות, אתה הולך לעשות מקצועים, אם זה יותר, אתה הולך לעשות מקצועים לא בגלל המינג, בגלל שאתה רוצה להוציא אותו ידי חובה, ומצד החובה, אז עם שום אחר זה יותר, לא יסגע אותי, יותר... אז תעשה את זה? למה לא? למה רק אתה... שלושים קולות, או שאתה חושב לשמוע שישים? שישים, ברור שישים. אם עושים קריאה בנות הכנסת, אם קריאות לנשים כאלה בנות הכנסת, אז נעשה את זה מולכות את הרבה בית שלהם, ואתה עושה פעמיים את השרת, כן. לא, אז... האם צריך לעשות שלא יהיה הפסיק בין התשרת השני לתשרת התשרת? אם אדם עושה מלכות את התשרת, מלכות את התשרת, אז זה לא מעקר, זה לא זוכר. סלט כיף לא מעקר. רק בתוך אחד, כי קודם זה... ‫אם הוא רוצה, יש לו זמן, ‫הוא מבקש. ‫אבל חתכי למה? ‫כל הסדר, רק אופן בשעת. ‫מה במשעת בשעת התחק הכי גדולה, ‫שמישהו מנהל? ‫באופן רגיל, אז לכאורה לפי האוטרפ, ‫כתבו לכם שיש מחליג את זה, ‫האוטרפ... ‫אבל אינדיזו סובר, שמיר. ‫אבל אינדיזו סובר ששתי נשים ‫זה יותר טוב. אם יש לו עוזה, עוזה, השתי נשים... הרי בעצם הרמור אומר ככה, הרמור אומר שככה מינק. מה שאומר שהמינק כאן זה הרמור. ומה שאומר לעשות פעם זה או פעם זה, זה אביסיוסף. אביסיוסף והתרומס הדשן, הריסות תרומס הדשן. אז כן. עכשיו... עכשיו... אז נשים אחרס? לא, כמה הכי קצת עכשיו זכות. או, אם אתם רוצים לדבר, עיצה, מישהו שאל אותי כאן, אתה שאלת, מה אפשר לעשות? אז פעם דשו בזה, ואחר כך העבירו את זה לשלוחים, זה התחיל עם זה שכאן בכולל היה יהודי, היום הוא יחיה בריך ימים, הוא נמצא, אבל אז הוא היה בכולל, דקה, 60 פעם הוא תקע במבצועים, 60 הוא יצא עם דם, זה היה ממש, מילה שהוא זה שעורר את זה, איך אפשר לעשות שיוציא את השוימים, אבל שזה יהיה באופן של, שלא יישאר פצוע. אז נראה לי שתקועים עם גומי באמת, אם יהיה איזה פקק גומי ששמים בפה זה מותר. יש לזה הלוחס בזה. או שיהיה הפסק, אני לא יודע לנפה. מלא שכתוב פורש. יהיה זה. יש הפסק מלחל בין אדם השפון כלום. זה לא רבר גדול. לא, זה לא רבר גדול. אז תשמעו מה שאז המציאו. והיה הסכום על זה זה בעצם צריך להגיד, לדעת, שהדיקוד הסחוכמה, הנקוד של זה, אחרי זה פרטו את זה, זה היה איזה בחור בתרסמס, ככה נפל לו בפה, והצלחתי לתפוס שיש כאן איזשהו, מה, זה מוכח, הבסיס זה מוכח, שאיזה, יש כזה מוגן אברום, שכל, יש כאן בעיה הרי שכל, מי זה שם? יש כאן עוד מישהו מהכולל, לא? יש כאן עוד מישהו חוץ מזה? אתה יושב לבד שמה? יש עוד מישהו שמה?
ואין לי שום מהכולל, לא, ההוא. אתה יושב. אני לא מדבר ברמקול, מה הייתה אם שהשיעור לא צריך להיות שנואם ושומע. צריך שכולם ישתתפו בזה. אז אחד מתנדב לדבר, אבל צריך שיהיה פעילות מקבוצת כולם. אז הפטנט מה שזה היה, שככה, שיש בתאיסוס כאן היסוד הזה, שאם אדם, מתי אני אומר שכל שאיפור מהווה הפסק, הרי סתם לדבר כתוב מפורש שזה לא הפסק. רק אם יש כל שאיפור, אז זה הפסק. אם יש כל שרפדין, זה נקרא איזה כל. אז כאן מבואר בתאיסוס, מכאן, הקופונים, שאם הוא מכוון לא לצאת, אז באמס אין לזה דין של כל. מתי יש לזה דין של קול כדי שיפסיק? אם הוא כיוון בשביל לצאת, אז כי זה כך כתוב בתאיסוס כאן, שאיזה איזה, איזה, איזה קול יכול להווה הפסק, רק קול כזה שהוא, יש לזה גדר הלכתי, ואז זה מפסיק. אבל אם על פי הלוכה זה בכלל לא נחשב לקול, אז בין זה גם לא נחשב להפסק. זה מה שמדבר בסוף התאיסוס. כל ההפסקים. היות ואתה עושה את זה בשביל לצאת, אז יש לזה דין של קול. יש לזה דין של קול, זה מהווה הפסק. אבל אם אתה בכלל לא רוצה לצאת, אז זה לא מהווה הפסק. זה מבואר בתאיסוס כאן, בסוף התאיסוס. אני רגע לא זוכר אפילו באיזה מילים, אבל זה מבואר כאן. אז במילא הפטנט מבוסס ככה, שהוא יתקע, אם הוא רואה שהוא לא יכול בשום אופן לתקוע, יש לו הרבה לעשות... באמת זה התחיל, שהגיע שמועה כאן, היה זמנים שלמדנו בעיון, כמה שבועות, yes. אז ככה שזכן, היה לנו זמן גם שמועת, שמועות, שבאמריקה במקרה כזה שקשה לעשות את כל הסדר, אז המציאו שיעשו רק פעם אחת השרת, פעם אחת השת, פעם אחת הרת. אז זה, כשלמדנו את זה בעיון כאן, אז הבנו שלחוירה זה לא יצא טובה. משום ש... תשרת ותרד, זה סופק, אם זה טוב, אז זה לא טוב. כן, כן, כן. אבל הם אמרו שהם עושים את זה בלס ברירה, משום שאחרת הם לא מסוגלים, הם לא יכולים לתקוע לכל אחד, כל הסעילה, כן. ולא כל אחד רוצה להתעכב כל כך. כן. אז... אז זהו, אז בכלל, אז אמרו שיעשה שלוש פעמים תשרת, ויעשה תנאי, זה לכוי רמוי לכל הצדדים, יעשה תנאי, מה התנאי? הרי תשרת עושים, בגלל שיש ספק, אולי זה ישבור עם בית רוי יחד, אז שיעשה תנאי, שאם השבור עם זה, זה הכל שצריך. התרוע לא נחשב. התרוע, אני עושה בלי כבוד, לא בשביל לצאת. ואם התרוע זה הכבונה, אז שהשבור יהיה לא בשביל לצאת. ומילא, היות וזה לא נקרא כל מיצר, זה יש גם מוגן אברום כזה. יש מוגן אברום שאיזה קול מהווה הפסק, רק קול שהוא חשב לצאת עם זה. זה מוגן אברום. בסדר, אז יש תנאי, יש מושג של תנאי. עוד יותר, לא צריך שגם השמים ידעו מהסוד הזה. לא, כי העיקר, אם אצל, כדי לצאת, צריך גם כבונס המשמיע, גם כבונס השמע, אז אם אחד מהם מכוון ככה, זה כבר מספיק. לא, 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 שניהם צריכים לכוון בשביל לצאת, אבל בשביל שזה לא יהיה כל תקיר, מספיק שאחד לקלקל יכול גם אחד. לצאת צריך ששניים, שניהם ישתפו. יש ביטוי ביידיש, קייל מאכן כניך תפליג. לקלקל גם זבוב יכול לקלקל. אני זוכר שזה קשור מסוף הפייספס, כן, כן. לא ירוצו שתעלה. ברב השלום הציעו את זה לרב אליהו, והוא גם כן נתן הסכומה על זה, על בסיס של הסוף הפייספס. לא, לעשות רק את השרת שלוש פעמים. גם פעם את השרת, ופעם אחת הוא יעשה על מנת
ששבורם וטרו יחד זה... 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 לא, המחשובה, מה במחשובה? כן, כן. הוא יעשה פעם אחת אשרת, ויחשוב שלפי הצד שגם השבור וגם הטרו זה כל שצריך, אז אני מכוון את שניהם לשם מצווה. לפי הצד שהשבורים זה העיקר, אז אני מכוון את הטרו לא לשם מצווה. ולפי הצד שהטרו זה העיקר, אז השבורים לא לשם מצווה. ואז עם תרשת אחד הוא יוצא תשרת השת הרת. מה? תשרת השת השת אמרנו. כן, הוא עושה שלוש פעמים תשרת, אבל כל העניין של תשרת השת הרת, בגלל שיש סופק, אז הוא יוצא גם את השלושה האלה גם כן. הקופונים איך שרק לא יהיה, מי שלא... רק רגע, מי שלא רוצה לעשות את הפטנט הזה, אבל זה ודאי, תשמעו, זה ודאי, רואים בתייסווס, שאם ישאלו מה יותר טוב לעשות, מה יותר טוב, האם יותר טוב לעשות שלוש פעמים תשרת, או יותר טוב לעשות תשרת, תשרת, תרת. אז מרבינו תם מוכח שיותר טוב לעשות שלוש פעמים תשרת, כי בתשרת יש גם תשרת וגם תרת. אז הרבינו תם אומר, למה זה יותר טוב? כשאם זה רק בעיה של אפסק. עד בזה רק בהפסק הזה, הוא מחמיר, קיצר, רואים שזה יותר קל. אז העיצה הזאת לעשות השרת, לתשעת תרת, אז זה היו עושים פעם במעומד, היו עושים את זה, ורב נתם הוריד את זה. הקופונים זה... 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 או, או, אם עושה עם תנאי, אז הוא צריך להקפיד שיהיה בשתי לשים. למה? כי אם, למה? זה הרי מחלקת עם שתי נשים וזה נשים האחת. אז ככה, אם הוא יעשה בנשים האחת, אז זה מקלקל את החשבון הזה. כי ברגע שהוא יוצא רק... קיצר, אם כל אחד לחוד, הוא יכול לעשות תנאי. אבל אם לא כל אחד לחוד, אם זה יחד, הוא יצטרך לוותר על ההידור של נשים האחת. לפי הצד שזה הפסק, הפסק, אתה אומר שזה לא הפסק בגלל ש... אבל אם זה בהמשך נשימה, אם זה לא בעיה של הפסק, זה הכל... לפי הצד של תשרת, שתשת זה העיקר, אז אם עושה שבורם בטרו בנשימה אחר, זה לא רק בעיה של הפסק, זה בעיה שהמשך הכל לא היה כדי בוא. אני כרגע לא זוכר בדיוק איפה זה המוכר. מה? עכשיו אני אזכר שפעם אמרו את זה, חשבו את זה. אמרו את זה, עכשיו אני אזכר שפעם אמרו את זה. על העיצה הזאת שאמרנו, שהרב אופן אומר שהיה כמה פעמים אצל הרבא, שאם היה אפילו טרו של שלוש, אז הרבא חשש לשיט עזרה שזה מספיק טרו, ועשה עוד פעם תקיעו, אז אם אדם חושש לזה, שיכול להתנות מראש, ואם זה יצא רק שלוש, ולא יצא יותר ממה שהוא רוצה, הוא רוצה תשע, שאז זה כאילו לא מתכוון לצאת בזה. ואז, אז כל כזה לא מפסיק. זה אני נזכר שאמרו את זה. לא, כי יש כאלה באמת, בוא נגיד לך, אני היום אני חושב שזה יותר טוב, אבל בשנים שעברו, לא הייתי מסוגל אף פעם שהפעם הראשונה ילך לי, רק זמן עד שהתרגלתי. או, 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 עכשיו... כן, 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 אז זה נתחיל, זה עכשיו נדבר על הרמב״ם. כל תקיעה שאתה מתקיעה שזה רק על התנאי, כל תקיעה שאתה מתקיעה, זה לא ברור שזה התקיעה של פורמה. אז זהו. ואף אחד יש אפשר. אז הוא לא יודע שזה ככה מצד ספייקס, אבל אם הוא יגיד מפורש מצד ספייקס, יעשה תנאי כופר, קיצר, זה יצות, לא, בוא,
אבל עכשיו מה שרוצים לדבר על הרמב"ן, וזה נזכרתי כבר מה שרציתי. לבי ידוע לכם שאתם בטח לא יודעים, אתם למדתם בחב"ד, לא ראיתם שבורים אחרים, אבל תדעו לכם שהשבורים, מה שנהוג בחב"ד, שעושים טו-טו, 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 כן? זה השבורים הזה, מה שבעולם, לא בחב"ד, אז זה אחד ההבדלים בין ליטווישה שבורים לחסידישה. בחסידישה, כל החסידים, אני לא יודע מי לא. כל החסידים שאני ראיתי, הם עושים טרואו, הם עושים שבורים שלוש פעמים, טו, טו, טו. לא עושים טו, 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 מה שאנחנו עושים. עכשיו, מאיפה זה בא הנוסח שלנו? שאנחנו, עלית ושגם. כן. כמו חב"ד? כמו חב"ד. לא שומעתי, שומעתי רגיל על עושים. אני יודע איך שהם עושים. שנים שלא, אין לה, לא יודע אם הם יודעים על זה. זה נוסח של חב"ד. עכשיו, מה הבעיה? כן, כן, הרמב"ן, או, מה הולך הרמב"ן? הרמב"ן מביא לתספס, נראה לי שאני לא צריך, תסתכל לי, רגע, תסתכל, רק שנייה, תסתכל ב... אתן את הניילון הזה. לא עושים טוב, יש לי שם ניילון. לא, כמה, זה כאן, יש לי כאן ניילון וכמה ספרים. כן, כן, תן לי. היה לי זה כאן, נראה לי זה נשאר. צריך להתחיל להתאמן, אבל שבוע הבא כבר יש לסן. זה הלושה של הרמב"ן. הרמב"ן אומר, מביא את התספס, שהתספס אומר שאם יעריך בשם הזה יראה כמו תקיעו, יופי דייק הוא אומר, אז כך אומר הרמב"ן, שהתספס זה יופי דייק, אבל, כשהרמב"ן אומר שהחילוק בין שבורים לטרואו לתקיעו, זה לא רק החילוק באורך ובקוצר, אלא החילוק הוא שבתקיעו זה כל שמחו, חלק וזה כל שמחו, והשבורים והטרואו זה כל ילולו, כמו שהגמרא אומרת, או ילולו או גנוח, אז זה כל אחר, זה לא רק, זה לא... וכבר דיגום הכל, כך אומר, דיגום זה כמו דוגמה. הדוגמה של הכל זה כפי שהגמרא אומרת, שזה צריך להיראות כמו ילולו או כמו גנוח הגונח, כן. אז כך אומר הרמב"ן, זה הנוסח של חב"ד. עכשיו, נו, אנחנו מחמירים זה, מה רע? אנחנו מחמירים כמו, אבל מה שיוצא, תשמעו. כתוב מפורש שאם אדם, זה כתוב מפורש שאם אדם עושה תקיעו, ויחד עם זה הוא חיבר את זה לטרואו או לשבורי, אז זה בעיה. עכשיו, עם הכל עצמו, עם התקיעו עצמו, יש כאלה אומרים שזה לא מעכב? כן. לא, הוא חיבר ממש את הטרואו עם התקיעו יחד. לא, לא. אז זה לא מקלקל? אנשים הוא אחת גם בלי אפקט של נשימה? גם בלי אפקט של כדי נשימה? לא. בלי אפקט בכלל בכלל, זה לא בזמן. כן, נכון, הרב לא אמר את זה, אבל זה מה שהרב עכשיו אמר. ביחד, עכשיו הרב אמר ביחד, שלא ניתן שום הפסק. כן, שום הפסק. גם לא אפקט בזמן, לא רק לא אפקט בנשימה, כן. זה יוצא בחוב. אז רגע, רק שנייה. כן, אבל לא הפסיק בכלל. כן, אז רגע,
רק רגע, מה שקורה, מה שקורה, תשימו לב, ממש, תשימו לב, מוצאים לדעת אם הברטיקאה הוא מאומן, מומחה. או שהוא לא, דרך אגב, מה זה נקרא מומחה? אתם יודעים על פי הלוחה, מה זה נקרא מומחה? בשאר הדברים, גם ברפואה. אז יש כזה פרושה שמומחה זה לא שהוא למד וקיבל תיאוריה יותר גדולה, אלא שיש לו יותר ניסיון, זה נקרא מומחה. זה בהלוכה, כן, בל ניסיון. מביא ראיה מראש נגמור, ישמחי גברי, ישמחי קמי. שם הפרושו שזה עבר כמה ניסיונות, כן. כן, אז אם אתה רוצה לראות אם אדם הוא מומחה או לא מומחה, אתה תראה אם הוא חלק או גם אז אלו שהם לא הם עושים טו אבל הסיומת הוא רו כזה כן בתקיעות כן אז ככה לא זמן שלא בא לסיים הוא לא יודע לסיים בסיומת אז רורה כן אז במילי ככה, אם אלה שלא עושים שבורים כמו הרמב"ן, לא בחב"ד, אז זה בכלל, זה לא שבורים בכלל, ההגדרה של שבורים זה קול קטן, אבל זה לא קול קטן, זה המשך לקול הגדול. אבל לפי הרמב"ן שההבדל בין תקיעו לשבורים, זה שזה קול של גנוחה, וזה קול חלק, אז הוא עשה גניחה יחד עם קול חלק, אז לחוירה יש כאן בעיה של, מלא שהראשון שפעם שמעתי את הבעיה הזאת, שבדל לכם טובים, עכשיו נפטר, שאין נשמוסו, היה רבה במדוי בו ירבוך. הוא היה מומחה, בכלל בא לו אחר, או לבא שולם, אז אם אחד תוקע כמו חבד לי בשבורים, אז אם הוא לא מסיים בסיומת חלקה, אז זה נקרא שהוא ירבב שבורים. אבל אם אלה שבכלל לא עושים את כמו הרמב"ן, עושים תמיד חלק, גם שבורים חלק, גם צרור חלק, וגם אז במזל, אם הוא עושה, זה כלום, זה לא, אין דבר כזה שצריך להיות חלק, רק לא צריך להיות ארוך או קצר. קצר או ארוך, כן. הרבה עשה כמו שחב"ד עושים, לא, אבל בתקיע חלקה. בתקיע בסחלק או שסת פול? אני לא זוכר. הרב לא מדבר כרגע על הבח. הרב מדבר אם לתקיע יש התחלה בסוף? על מה הרב מדבר? שאם יש תערובת של... אם הוא לא מסיים בסיומת חלקה... מה זה סיומת חלקה? לסיים עם תת? לא. אלא? הוא... יש, אומר, הוא... ככה. אתם תשימו לב, תראו. עושים מנגינה אחרת. לא לפי חב"ד. אלה שעושים שבורים, לא כמו בחב"ד, אין לזה משמעות. שאתה משחרר את האוויר. אין לזה משמעות. כן. אתה רגיל. תשימו לב שמי שלא מומחה מסיים ככה. לא, זה שבר, זה אני... הקופונים זה... לפי המיניק שלנו זה בעיה. עכשיו עוד דבר. בעיה בדיעבד או... איך עשו דורות קודמים? אם אתה רואה שיש שני מנהגים, שני מנהגים ברורים, יש כאלה נוהגים, זה רמב"ם בתשווס, אנחנו יודעים את המקורות גם. היו כאלה שנהגו כמו תשווס, וכאלה שנהגו כמו הרמב"ם. בשכונו חמישי סולד רבי לא מביא את הרמב"ן אפילו.
אתה רב רק אומר את התשבס. עכשיו ככה, רק רגע. יש לחוירה אותו הדבר, גם אותו דבר יש לחוירה בכל תרוע. נו, איפה הוא שם? מה ברחת מה? מה ברחת? הוא כן נמצא שם, ידעתי שהוא נמצא שם, לא רואה אותו. איפה הוא? תגיד לו שיבוא. שב, זה מיועד לך הכל, השיעור. איפה חיפשתי אותך מקודם? היית שם כל הזמן. מה? אני רוצה עוד פעם להגיד שהשיעור זה לא נויים בשמי, זה לא שמיה הוא משפיע. זה צריך להיות, הרב אמר שכל העניין של הכל זה כוח זכי לרנן. כוח זכי לרנן לא יכול להיות שאחד יעשה כוח זכי לרנן. כשהרב תיאר איזה נראה רק כוח זכי לרנן, הוא אמר, הולכים בחוב, אומר, ער, ער, סמרנג פאונטי ונדי שבורה, ער, תשמע, זאת אומרת שכוח זכי לרנן חייב להיות ששמיה הוא משמיע. זהו, זה הסדר. אז חייב לשתף פעולה, זה לא הרצאות. באוניברסיטה אסור לשאול שאלה באמצע. למה? כי זה הרצאות. ולימוד זה ההיפך מהרצאות, כן. לא, הליטבי שכמו הרמב"ן, כמו אצלנו, כמו אנחנו, כן. בסדר, אני מספר מה ש... אבל מה התחלתי להגיד? או, בכל יראה יש גם, אחד שלא מאומן, יש עוד איזה דבר, אבל זה צריך לראות באמת בשאלה. יש כאלה שגם בהתחלה יש בעיה. הם לא יודעים להתחיל חלק. הם מתחילים טו, או... ההתחלה זה טו, ואחר כך זה ממשיך. אז מה לחויר הבעיה? שבר בהתחלה. התחיל בטו, ביבוב, בכל אחד של טו. הוא לא מתכוון. כן, בסדר, לא מתכוון, אבל הוא עשה החיבור של... אם נגיד לחוירה, כמו, זה ודאי שכתוב, שקיר שמתחבר לשפורים מקולקל, זה הלוך לא מפורשת, נכון? רגע. שאלה אם שבר אחד ארוך, רק שנייה. אני זוכר שכדוגמה שחיבר את קיר, עם כל אחד של שפורים או כל אחד של טרואו. אם בשבורים, אבל תקיעו שמחבר עם שבר אחד. אם הוא עושה פעמיים שבורים, זה בעיה, נכון? פעמיים טרוע זה בעיה. עכשיו, מה הבעיה? אם הוא עשה שבורים, ואחר כך הוא עשה שבר אחד אחרי השבורים, ואחר כך הוא עשה תקיעות, זה יהיה טוב? הוא עשה תקיעות, ואחר כך הוא עשה שבר אחד. איפה זה כתוב? איפה? חלק הראשון של סעיף דזיין? זה לא אומר שאין צורך לעזור את קאט כרישיינו,
אלא כשלא יפסיק בנשים ומסיום השני שבועות כבר זה התחול של מטור. יחד עם מה? הוא עשה שבר אחד. איפה זה כתוב? ‫אבל ברגע שהוא יצא כבר, ‫הוא כבר לא זקוק לזה, ‫אז זה יוצר את זה. ‫מה, כאילו שמעין תרוש צריך לתקוע? ‫יש מושג שמעין. ‫סוף תסבור. ‫סוף תסבור, סוף תסבור. ‫תקיע שמעת חילה, ‫ואין הכול להיות. ‫או, איפה, איפה? ‫תסבור, סוף תסבור. זה בו למה זה דרים על הדיגה שמתחיל להוריה ואין נתן לי יופי פויסק וכוי זו מס להוריה שאין הכל הקוד של שיש מושה וכל שבי שבונים בשביל בנה כי מישהו מעין תרוע שצורך לתקוע פויסק מעניין, אם ככה לא אמר את זה כן חזר אחרי שהוא כבר עשה שבורים הוא עשה, גמר, הוא עשה אחרי שבר אחד משלושה ביד זה רק שני תרומיתים. אם לדעת שכל הנושא של שברים זה לא בעיה, זה מעין משהו נכון פה. לא מעין הקודם, מעין הבא. אבל אם זה רק שני תרומיתים, אז זה נקרא שהוא טעה. אז הכל מעין מה שרוצה לעשות. והנה הכל לא להיות בפויסק, פויסק הוא מעט להוריע. שהנה הכל הרבות על שישה קוצים, לא נצחת. זה מעין מה שהוא רוצה לעשות. אבל אחרי שהוא כבר יצא, הוא עשה שהוא מחסריך, והוא עושה עבור שבר אחד, הוא לא צריך לעשות את זה, הוא כבר יצא את השבר. אז רגע, אז אתה רוצה להגיד שהשבר הרביעי זה בעיה? איך? אם הוא עושה ארבע שבורים, חמש שבורים. לא, הוא בדרך את זה בעיה, הוא שיש שבור. זה גמר, מה זה גמר? הוא עצה אחר. אז מה זה גמר? מה זה גמר? אז עשה הפסק זה נקרא גמר. אולי ההבדל הוא האם הוא עשה שני קולות, שלוש קולות, שאם הוא עשה שלוש קולות, ואם משהו משהו בין הרי הכל לא ידעיוף, אולי הכוונה לשניים. איך זה מקרה זה? שתתו, זה לא יצא לו טוב. לא, אבל זה כמו תרוע, זה כמו... בחצי שבע, גם. איך הרבה היה עושה את זה? אתם יכולים לשאולה עושים? אני לא זוכר איפה שיש, איזה מקום שיש ראיה? שזה בעיה, אם לא. שבשבורים, אלתרבום מזכיר שבורים אחד מהפסק, בתרועו, הדוגמה של הפסק, הוא מזכיר שני תמורות, שני קורות. אני לא זוכר באיזה סעיף. אז מכאן אפשר להסיק ככה, ששבורים שייך שיהיה כל שבורים, כשזה אפילו אחד. אבל בתרועו, זה קור קצר, אם זה רק תיקור, זה לא נראה כמה כאילולה. ‫האילולה חייב להיות שניים. ‫המילה זה אחרי שזה... ‫-זה יש את זה. ‫אם אתם תאות, זה לא בעיה. ‫אם תאות. ‫לשבור, עושים תאות קצר בסוף. ‫אז זה לא יהיה הפסק. ‫זה היה רק בשביל לתת תיאבון. ‫זה היה רק תיאבון, לעיין בזה. ‫מה לעשות?